יזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, צבע שמחות, בריאות ונחת, ונבואשו בביתכם. צדקתכם עומדת לעד, קרניכם תרום בכבוד. איפה שהפסקנו הבוקר, פסוק י' ב'. אני קהלת, הייתי מלך על ישראל בירושלים. אחד הפסוקים הנוקבים ביותר שפגשתי אי פעם. אני לא יכול לומר הכי נוקב, כי אני לא יודע מה זה נקרא אחי, אבל מהדברים בדיבורים הנוקבים ביותר שפגשתי פעם. אני קהלת, בוא נתחיל בתרגום. אני קהלת, הייתי מלך על ישראל בירושלים. כדהבה שלמה מלכה יתיב על קורסי מלכותה. לפני שנכנסים לפסוק, סתכלות על המבנה שלו. הייתי מלך, מה זה הייתי? אני מלך, לא? מה זה הייתי? למה לשון הייתי? למה לשון עבר? למה לא עכשיו? כנראה זה רק הייתי. זה היסטוריה. שימו לב, אחי וידידיי, לכל אדם יש הזדמנויות בחיים. יש הזדמנויות שחוזרות, יש הזדמנויות שלא חוזרות. יש החמצה, תגיד לא נורא, עוד שעה ועוד משהו, מחר משהו יותר טוב. אבל יש החמצה של פעם בחיים. יש החמצה של פעם בהרבה שנים. ויש דברים שאסור לפספס. יש כאב שאפשר להכיל, ויש כאב שאי אפשר להכיל. יש כאב שהוא החמצה בר חלוף, ויש כאב של החמצה שלא נגמרת. אתה יודע למה? אתה יודע מה? מה יותר? אדם נפטר, נגמר, לא? כי זה ממשיך איתו לנצח. זה שלמה, המלך החכם מכל אדם, שנאמר עליו, ויחכם שלמה מחלקון, מאימן ומדרדה, מכל בני קדם. מחלקון זה יוסף הצדיק, שנאמר עליו, וחלקל יוסף את אביו ואת אחיו, מכל בית אבי לחם לפי עטף. מאימן, בכל ביתי נאמן, משה רבנו. נדרדה, דורדיה. בוא נבין רגע במה הסכינה. זה דבר שמי שיקח אותו, אני בטוח שגם עוד 20 שנה, שיעשה לו סימן בראש ויזכר בזה, הוא יתאפס מיד. זה גלולה שיש לו כוח לאפס את המוח, בכל העיתות, בכל השעות, בכל הניסיונות, בכל רגע משבר, לאפס אותו בשנייה אחת. תזכרו את הסיסמה הזאת, אני קהלת, הייתי מלך על ישראל בירושלים. מחלקון יוסף הצדיק, ויחלקל יוסף את אביו ואת אחיו, כל בית אביו, לחם לפי עטף. בואו נצא עכשיו לסקר שוק. בואו נעשה סקר בין כל כל חשבונות הבנקים בעולם, שכל בעלי משפחות, אני פחות מתעלם, מתעניין מרווקים, לא שאני מזלזל, זה בסדר, אבל אני רוצה לקחת חתך של בעלי משפחות, זוגות, נשואים, פלוס 2, 3, 5, 8, 10, 12, 15, 20, 18 ילדים, 22, כן ירבו, מצוין. בוא נבדוק מצב חשבון בממוצע. ממוצע פלוס, ממוצע עשיר, ממוצע מאוזן, ממוצע מינוס, ממוצע גירעון, ממוצע במצב, אני יודעתי, 65-70% מהעולם, אין לי אשמחת רק מהשערה שלי, 65-70% מהעולם נמצא אותם, בסביבות המינוס, עד גבול הדוחק. כאילו גם סגירום את החודש זה על השקל. רוב העולם, יכול להיות שיש תקופות יותר משוחררות, אבל רוב העולם
הם חיים סביבות השקל. עוד מעל לפה, מעל לפה, אלף לפה לא יעשיר אותנו, גם לא 5,000, 10,000 יעשיר את האדם, מעניין אותו, אבל ברמת עיקרון, העולם ברובו חי מחושב מאוד. לא כי, אלא כי המציאות היא כזאת. בעלי משפחות, זה המציאות. ברובה דאלמה, זה המציאות, נראה לי ככה. נראה לי ככה. אדם בא למשפחה, אישה את עצמו, עם כמה דברים מתמודד, עכשיו יש לו מינוס 10, 20, 30 אלף שקל בראש. איך הוא מתמודד עם זה? שאל את עצמך שאלה פשוטה. הוא מחלקל בית אחד. ואדם שיש לו לחלקל 10 בתים. ואחד שיש לו לחלקל 70 בתים. 100 ו-200 ו-300 בתים. אתה יודע מה זה? אדם שמחלקל לא עיר, לא מחוז, לא ארץ, מחלקל את כדור הארץ. מחלקל את כדור הארץ. אתם מבינים איזה מוח צריך להיות? איך הוא צריך לדעת לקרוא מספרים? איזה צפי צריך להיות לו? איזה חתכים, איזה עומקים צריכים להיות לו בראש? אני לא יודע, זה רואה חשבון ידע לעמוד בדור שלנו בדברים האלו. אמיתי אני אומר את זה. לא יודע, זה נראה לי קצת מופרך. יוסף הצדיק, בלי מחשב, בלי כלום. וחלקל יוסף, תפס כל כדור הארץ. איזה חוכמה הייתה לו. תחשבו רק לנהל עיר, לנהל תקציבים של עיר כמה זה קשה. לפעמים לנהל תקציב של מוסד כמה זה מורכב. מי שבעל עסק יותר יכול להבין מה שאני אומר עכשיו. לבנות סל תקציב שנתי ולהצמד אליו ולעמוד בו ולדעת לבנות אותו נכון. זה דברים שדורשים הרבה הרבה חוכמה. האדם הזה ניהל את כדור הארץ. את כל החשבונות בנקים של כל כדור הארץ. כמה חוכמה הייתה לו. אתה רואה, וואו, נראה לך מספר אחת בעולם. הפסוק אומר, בא שלמה, שם אותו בכיסא קטן. מחלקול. משה רבנו עולה למעלה, יורד למטה, דובר בין עליונים, בין תחתונים. עלית למורום, שבית השבי, עלית ונתעלית. לחמת עם מלכי השרת בחצר שלהם, בשטח שלהם, במקום שלהם, באזור שלהם. שום דבר. בתי שום, כלום, כלום, כלום. האדם הזה עלה גם על משה בחוכמה. עד שאמרו ביקש שלמה להיות כמשה, אמרו לו וכתוב על יושר, דברי אמת. למשה אותיות שלמה. למשה אותיות שלמה. תחשבו רגע, חי בידידיי, כמה עומק יש כאן. איזה נוקב זה. אחר כך יש לנו דרדע. מה זה דרדע? דור דעה. מה זה דור דעה? בקבלה מבואר שיש 600 אלף שורשי נשמות. בכל שורש יש 600 אלף נשמות. כל דור יורדים סך הכל 600 אלף נשמות, סך הכל נחלקים למה שנחלקים, אלפים ורבבות לנקץ. בדור המדבר ירדו 600 אלף שורשים, לא נשמות. כל אחד מה600 אלף רגלי, זה היה 600 אלף שורשים. זה היה שורש. כמו כל אחד החזיק בתוכו דור שלם. 600 אלף נשמות. במשה היה שקול כנגד כולם. ובא שלמה ושקול כנגד כולם כולל כולם. זה שלמה שכתוב עליו, וישב שלמה על כיסא אדוני למלך. כיסא השם? כיסא השם! כן, אל תקרא את זה בתימא מניחותא, וישב שלמה על כיסא השם למלך. אומרת, מה השני שלמה שמלך גם בעליונים. עזרת השם בקרוב, נזכה לבח על מוגמח, חלק בארץ זין חצת, חלק זין, לפני שנכנסים לתיקון החצות, שם פתחנו בפרק את בית ענף ראשון, קודם כל תהיו איך היה נראה המשרד בזמן שהמקדש קיים. אי אפשר לפסוח עוד תקופת שלמה המלך, אחת התקופות, מלא תקופה, היפה ביותר שחווה עם ישראל בהיסטוריה. אחת התקופות, אם לא התקופה הכי יפה שהייתה לעם ישראל.
שובע ועושר וכבוד ושלווה וביטחון ואמונה ורצינות וענווה ועושר מופלג והשפעות אדירות לאין קץ ואין סוף מתנות טובות. אין סוף מתנות טובות החיים בידידיי. כל כך הרבה מעלות. כל כך הרבה מעלות, כל כך הרבה מעלות, כל כך הרבה מעלות. איזה מדרגות היו רבותיי, איזה מדרגות. היו מגיעים רק מסתכלים על הבית מקדש מבחוץ, כבר משיגים כל החוכמות שבעולם, משיגים רק מראיית הקירות קטנים שבית המקדש מבחוץ. לפני שראו כלי המקדש, לפני שזכו להשתתף בעבודה, לפני שזכו להיות, לחוות את החוויה של שירות במקדש. הנה כמו עכשיו היינו זוכים השנה והבא משיח, היינו מקיימים מצווה נדירה, מצוות הקהל. מצוות הקהל רבותיי זה רק פעם בשמונה שנים יכול להיות, שנה שמינית אחרי שמיטה, אז אחרי שמיטה, עכשיו שנה ראשונה אחרי שמיטה זה השנה הזאת, שנה שמינית, ובכל המועד סוכות זה עכשיו, בבית המקדש, כל ישראל, לא רוב, כל ישראל. ועומד ויושב הכהן ישיבה בעזריים לרבי דוד, עומד וקורא כמה דברים בפני כל העם, מכבד את העם, מברך אותם, מצווה קווים, דרך, איזה גילוי שכינה, איזה מוכרים לגדלות כל השנה, היו, תראו בקו הישר, היו מתבערים הקליפות מהשורש, לא היה להם שום תפיסה, לא היה להם שום אחיזה, לא היה להם שום נגיעה. הגילוי שכינה באופן של למעלה מטעם ודעת יוצא מן הכלל, למעלה מכל השגב של בן אנוש. כמה פלאים היה במקדש. קראו רק מה שאמרו שם במשנה, אמרו, לשכת חשאים הייתה בבית המקדש. מה זה לשכת חשאים? שכל מעשה היה בחשאי. היה שם לשכה, היה אדם בא, כולם באים, עשרות מיליונים באים לבית המקדש. בחג, מפוצץ, יש לך לתאר את הכמות. היו באים שם, אדם מרגיש שם בדוחק, למה יש לנו הקשה? קצת לחוץ לו. היה נכנס שם, צריך חדר שלהם, כולם מגירות, כולם מדפים, מלא מטילים של זהב, כסף, יעלומים, רכוש מפורט חיית המתים. מה בא לך ככה? לא גמח, כך. ככה אתה תרגיש סביר, כך. כך. שם מיליון שתיים בכיס, מבסוט, שם היה אחי על הלך. ותמיד בהם אנשים טובים ממלאים את זה. לא חסר את זה אבא כלום. איזה חיבוק קיבל עם ישראל מהשכינה. מי הביא את כל עם ישראל למעמד הזה? למקום הזה שלמה הביא אותם לזה. היה שולט בעליונים ובתחתונים. שם חלב הארץ מבואר בפרק ז', בחלק ז', פרק י', ב', ענף א'. מבואר היה לו ארבע שרים. אחד מבני אדם. שר אחד של בני אדם. שר אחד, שר של הרוח. שולט הכל הרוחות בעולם. יש גמר גיטין, ארבע רוחות מנשבות בכל יום וכולי, מלא בנס מעמידן. יש כל מיני סוגי רוחות. יש רוח זה עולם ומלואו, זה שיעור בפני עצמו מה זה רוח. כוח שלהם, איפה יוצאת, איך נושבת, דרך מה עוברת, איפה היא מכה, אם מדברים תורת הגלגול, אז כבר סוגיה בפני עצמה, אם מדברים מפה, משם. זה ממש דברים עמוקים. היה לו שר של הרוח, והיה לו שטיח אחד של דשא ענק, ענק כמו גודל של עיר, ועליו היה כיסא של שלמה. והיה מטיס אותו לכל מקום בעולם תוך כדי דיבור. מה יעשה? ארוחת בוקר במדינה מסוימת, צהריים במדינה אחרת, ערב במדינה ההיא, ובלילה חוזר הביתה. היה מטה לכל כדור הארץ. לא כמו מטוס, הרבה יותר. מטוס לוקח לו 10, 12, 15 שעות. זה לוקח לו דקה, 2, 3, לוקח אותו. מעל אטמוספירה, בתוך האטמוספירה. יש שם, בין המחלב בארץ, שם איזה אגדה. אמרתי איתה, יום אחד איפה היה לה אותו, איזה מקומות, מעל זה, מה מצא ש... דברים. מעלות על כל מקום, שליטה בכל העולמות. גם השמדי, מלך השדים, גם היה בידיים שלו. יש כל אלף שנה מתחלף המלך שלהם. וכל מלך שלהם, כמו פרעה, קוראים לו פרעה, כל מלך שלהם קוראים לו בשם הזה השמדי. עכשיו זה צריך להיות השביעי, אני חושב. והיה בידיים שלו ממש. והיה מנהל עולם ומלואו. גם תחתונים היו נשמעים לו, גם עליונים היו נשמעים לו. אבל מה קרה? עכשיו נכנסים לתרגום.
אז הגיע לגדולה שאין לסוף. היה בקיא ב-70 לשון, בקיא בכל החוכמות שבעולם. כל חוכמה שתביא לפניו היה בקיא בה. לא היה גבול לחוכמה שלו, לא היה גבול לידיעה שלו, לא היה גבול לעומק שלו, להשגה שלו. היה ראש לכל הנביאים בדורו, היה ראש לכל הסנהדרין. לא היה פינה בתורה סתומה בפניו, לא היה דבר קשה בעיניו. צורו רק בניהו ובניהדה, ששר הצבא שלו, איך היה הורג. כשהיה צריך להרוג מישהו, לא היה צריך להשתמש בחרב. אני מסתכל עליו, ייחד רגע, בספר יצירה, מה האותיות שלו? בום, שואב את הנצא, פתאום איתו בום, ואדם נופל מת. בשנייה אחת, לא... לא צריך בכלל להגיע לציין נשק עם הכיס. שבריר שנייה שואב את הנצא, אז בום. כמו כוס שנפל על הרצפה והתרסקה, לא... בכלל בלי לגוע בו, אפשר את החוק עושה את זה, בק. הייתה פתאום אדם נרדם איזו, נרדם, שן, עד עכשיו אפשר. שליטה נורא, זה רק זה סוף צוואר שלו. הוא היה פי אלף ידות. היו נשמעים לו עליונים ותחתונים. לא היה אדם שנאמר עליו, יש לו כיסא השם, כיסא הוויה. כיסא השם, כן. אבל כבר גם שם כבר הבאנו בסנהדרין כ"א, את הקושייה ההיא שאמרו בגמרא, תראו בין דברי הימים לשמואל שם, למלכים. שם כתוב, אין הכסף והזהב שווה מאומה, ויתן אדוני את הכסף כאבנים. אז לא שווה מאומה, זה כמו חול, תגיד. אם אני אומר לך לך תביא מהגרגר החול, שנייה תקופף לרצפה תביא לי 100,000, לא 100. אמר לך עצר תביא מיליון גרגר החול. אני אגיד לך לך תביא לי 100 אבנים, תעשה סיום חצי שעה, תביא סל עם 100 אבנים. אפשר להביא, זה נגיש, זה זמין, אבל זה תרחה לאסוף 100 אבנים. אבל להביא מהגרגר החול, בשנייה תביא 100,000, מה? אם אני אומר שהיה כסף והזהב, איזה הפתעה. ביעקב, בוא מתק, בוא. יושב כאן, בוא, ברוך הבא. אם, ברוך הבא. אם אני אומר ויתן אדוני את הכסף כאבנים, אז אבנים זה הרבה, אבל זה לא ברמה שכמו חול. אבל אם אני אומר כמו חול, זה בלי גבול. אז איך אפשר? אז באמת בלי גבול או עם גבול? אתה אומר, לא, כאן קודם שנשא שלמה בת פרעה, כאן לאחר שנשא שלמה בת פרעה. וכאן מתחילים לקדוח עמוק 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 באושיות של הנפש. ולטוע יסוד מוצק. גם אצל גדולי העולם, זה לא דומה לפני החטא, לאחרי החטא. במילים פשוטות, אסור לחטוא. גם שלמה שמלך בעליונים, מלך בתחתונים, כבר אמרו בשס, ומה שאמרו בשס, דברים חיים וקיימים לעולם. בשעה שנעשה שלמה בת פרעה, ירד מלך גבריאל ונעץ קנה בים, ועליו נבנה סרטון כוח גדול של רומי. רבותי היקרים, אחים אהובים, זו רומי חייבת, רומי הרשע, שהחריבה את ביתנו, שרפה את החלנו, והגליטה אותנו מבית יקרנו, ונוטל כבוד מבית חיינו, ובסיבתה כבר מעל 2,000 שנה אנחנו בגלות. זאת הרומי. כלומר, כל הגלות של אדום שעכשיו סובלים ממנה, וכל האינקוויזיציה במסעי הצלב, בתקופת אלמוחדים, וכל מיני תקופות קשות שהיו בהיסטוריה, ועד מסעי הצלב, ועד השואה הארורה, ועד כל מיני תקופות קשות, יכולו להיחסך אם לא הנושא שלמה בת פרעה. הנה עכשיו היה לפני 80 שנה השואה, נכון? תארו לכם שאם לא הנושא שלמה בת פרעה, לא היה רומי, לא היה רומי, לא היה אדום, לא היה אדום, לא היה זה, לא היה בכלל שואה. כל מה שסבל עם ישראל ממלכות אדום, רק ב-2,000 שנה אלו, זה פחד פחדים. זה גם מחזק יסוד שנגענו בו ברמז אתמול. בליקוטי מוהר"ן כ"ה, יש שם נקודה מעניינת שמובאר בסוף, שיש אינסוף נגיד מדרגות רוחניות. ויש לעולם כלל, אין שתי בני אדם באותה מדרגה. אבל מלבד זה, אין שתי יהודים בכל העולם, שתי בן אדם בכל העולם באותה מדרגה. מלבד זה יש עוד איזושהי נקודה שאסור לפספס אותה. אני אדבר במספרים. נגיד מישהו במקום 100. טועה במחשבה, מתחתיו בקומה 60, הוא יותר בדיבור. בקומה 30 הוא יותר במעשה, ובקומה 10 זה כבר יבוא לידי ביטוי. לצורך העניין,
שבקומה 90 הוא יכעס במחשבה, אז בקומה 60 הוא יכעס בפועל, בדיבור, במעשה, בקומה 30 הוא רזח. זה שרשרת שאבא עתליה. אז בקומה 30 זה יבוא ידי ביטוי שמישהו ירה אחד בשני, כי 30 קומות מעל, שהוא נפל, אז כל הפס נופל. אני מספיק להסביר את זה. להבדיל שבקומה 100 הוא יחטא בשבת בחילוש, שבת במחשבה, אז בקומה 60 הוא כבר יהיה בשיחת חולין ובעסקים, ובקומה 30 הוא גם ייסע לים. סתירה להקצנה, אבל צריך להביא את זה חד, כמו תער, יש לזה הרבה משקל. אין אדם שאין משקל עליו. אין אדם שאין משקל ואחריות על הכתפיים שלו. אין דבר כזה, עוד לא נברא דבר הזה. לכל אדם יש משקל גדול מאוד על הכתפיים. אחריות גדולה מאוד. ואחד מנקודות האחריות המרכזיות, זה לא לטעות. למשל, בין הורים לילדים, דבר ברור, ברור כשמש, טעות של הורים משוכפלת אצל ילדים. טעות של הורים משוכפלת. אבא שיגלוש מקומות מטונפים, בלי לרצות מצאת הילדים שלו גולשים למקומות לא טובים. אבא שיגע במקומות לא נקים, מחר הוא, בלי להתכוון. זה יקרה באקראי מצאת כל המערכת שלו ככה. כל מה שקורה אצל מגדולים בקטן, בדור הבא זה קורה פי כמה ובגדול. וזה אחד מהמסרים הנוקבים ביותר שמלווים כל אחד. וצריכים לקחת אדם כנקודה מהותית לחיים. ולא כדאי לפספס את זה. זה מפתח גדול מאוד לחיים. אז דורש לו המלך. אז בישב כיסא השם, שלט בעליונים, שלט בתחתונים, והגיע על כל המדרגות, אבל יתיב על קורסי מלכותי, שעל כיסא מלכותו, תראו לעצמכם, רק באגף אחד של הכיסא, יושבים כל הסנהדרין. תראו בתרגום שני פצ'גן הכתב של מגילת אסתר, איך הוא מתאר את מבנה הכיסא של שלמה. מבנה הכיסא שלו היה אולי גדול כמו העיר, אולי כמו נתיבות, בלי גוזמה. כמה נגיד יש לנתיבות, נגיד 60-70 אלף תושבים היום? תשים עליה ככה גודל הכיסא שלו. זה היה עיר ממש. והיה לו מדרגות, וכמה מדרגות מפה ומפה, וכל מדרגה שהוא עולה, אז הנה שתי הריות מגישים לו רגל, הוא עולה לרגל, הם מעלים אותו למדרגה הבאה. אחר כך, כל בהלכה, כל מיני דברים שאפשר להבין אותם. שליטה בכל היקום, בכל הדומם, בצומח, בחי, במדבר. מעלים בעצים, ברוחות, בשלבת הנר. בקי ב-70 לשון, בקי בכל החוכמות. בקיא בכל רזי העולם, אין פינה סתומה בפניו. שליטה כפשוטו. יום אחד התגבה לי בלחד העלות רע. הוא כמה זה מסוכן האסון שנקרא גאווה. בעל שם טוב פחד מזה יותר מכל דבר כל החיים שלו. הוא נפטר בתוך הפחד הזה. המשפט האחרון שהוא אמר בחייו, הוא היה לוחש שהיה לרס דווי, אל תבואני רגל גאווה, אל תבואני רגל גאווה, אל תבואני. בתוך זה הוא... זה הדבר הכי מפחיד שיש. לפני 25 שנה, 24-5, היה מוצאי שבת, אבא סיים שיעור זוהר, בנסים ערבית. ואז בא מישהו, איזה קרוב רחוק, לחש לאבא משהו, וקלטתי מה הוא לחש, על איזה יהודי תמיד חכם, קרוב משפחה, שהיה על ערש דווי, אגוסס, והיה מבקש מתחנן שאבא יגיע אליו. נשים כל דבר, אמרו לו, תביאו רק את הרב יורם, מה רב יורם, מה רב יורם, מה רב יורם. אבא אמר, אני ממהר, יש לי שיעור. לא רב, זה מוטו, בסדר. הזדרדנו מבדלה, אמרתי לו, אבא, אני רוצה להצטרף. אמרו לי, מה אתה עושה שם? רוצה לו שימוש. אמרו לי, טוב. הוא לא תדבר? אמרו לו, אבל ללמוד צריך. אמרו לי, בסדר, בוא. נכנסנו שם. אחד השיעורים, שיעורים חיים זה היה. באנו לבית, הוא כיבד אותם מאוד.
ביקש להישאר לבד עם החולה. הייתי איתו, אז נשארתי בפנים. המשפחה יצאה חדר גדול, לפחות 7-8 מטר על 4-5 מטר. חדר גדול כזה. יצאו כולם סגור דלת, החולה שכב על מיטה, בפנים בפנים. והיה עוד חצי מיטה נפתחת שהוא זלג לשם קצת. רק אמרו לרב יורם בא, כאילו קיבל חיים. וכמה הם בלי הכרה. חוסר כלום, רק צועק, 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 כלום, מנותק לגמרי. צועק שתי מילים מהרב יורם, זו. חוזר להכרה, צועק הרב יורם עוד פעם ככה. כאילו קיבל חיים. הרב לחץ ליד, דיבר איתו, ואז הוא הלך צעד אחורה, ואז הרב לוחש לי, כמו יותר עכשיו, המלאך נמצא אצלו, מסתכל פה ופה, מצביע נקודות לא משנה, הראה כל מיני סימנים, ממש הראה לי סימנים שלמים עליו, בכל המערכת עליו, ובמקיף, ובכל מיני דברים מבהילים, איזו ידיעה חדה הייתה להם. אני חשבתי עכשיו יושב פה, עכשיו בנקודה הזו וזו בלב הוא יושב, וגם בנקודה הזו, וסיביה שצריך לקצר בהם, ובכולם הוא אומר לו, תמרוד בהשם, עכשיו, ואני אתן לך ככה וככה וככה. הוא לא יותר לספור עד 10, במחשבה, ותראה שיצעק את הפסוק אשרי ישראל לך בצד רשעים, ויחזור על המילה רשעים 8 פעמים. אני עושה 10. 9, 8, 7, 6, 5, פתאום, אשרי האיש, אשר לא הלך בעצת רשעים, רשעים, רשעים. והלכנו 400 ממנו, והוא לוחש לי במצב ש... אין המצב שמישהו שומע. ואז, בזמן שהוא צריך את זה, אבא אומר לי, עכשיו הוא יושב על הנקודה ההיא בלב, והוא אומר לו ככה וככה, בכולם זה משפט תמורת בהשם. ואני אתן לך ככה וככה, ואתן לו חלומות הכי ברודים שיש. צריך ניסים, ניסים לשרוד את הדקות האלו. הוא עכשיו תראו יצעק הפסוק ההיא, והמילה היא 7 פעמים. ככה היה זה 40 דקות כאלו. זה היה מרטיט את הנפש. הוא צריך עכשיו מה נעשה. אתה יכול למשוך אותו חזרה לכאן? אמרו לי, כן, אנחנו נעשה ככה וככה. נעשה תיקון זה וזה, זה נדיר. לא תמיד עושה גבר רבה, נעשה בשבילו זה. אם ככה וככה, הוא יעבור מחר בשעה 12, יחיה עוד 20-30 שנה. אבל אם לא, מחר ב-12 זה יגמר. ועשינו מה שהרב עושה, הוא יודע מה שעושה אז, אבל הוא לא החזיק, הוא לא שרד. מחר ב-12 זה נגמר, אבל ב-12. מי עומד לאדם באותו רגע שלא ליפול? מי שרודף כל החיים אחרי העולם? אחרי כסף, נדלן, נכסים, אין סיכוי שיעבור את זה. אני לא מאמין. זה אחד המעברים הקשים ביותר שיש. ותזכרו את המשפט הבא, אין שלטון ביום המוות. גם הגיבור שבגיבורים, גם גדול שבגדולים, גם ענק שבענקים, שזה מגיע, זהו. משתחררים הכוחות, משתחררים היכולות, מחזירים ציוד, שזה הגיע, זה הגיע. גם הגיבורים הגדולים ביותר שהגיעו לשלב הזה, לא. מי שעוזר לאדם, משפט אחד, ענווה בנמיכות אמיתית. רק שלא תהיה ענווה פסולה, כמו שהביא הקומר לה, כי ענווה פסולה מזיקה ומסוכנת יותר מגאווה. ענווה שהיא אמיתית, ועל זה ברכו כל הגדולים, אל תבואני רגל גאווה. יותר מזה, תראו לגאון הקדוש איש אלוקים, בצבי איש מזיד ישב, הוא נסר בית הזוהר, שהוא בעצמו כמה שאיש אלוקים קדוש עד גיל 40, הוא בעצמו בנפשו לא ידע אם העבודה שלו כולה מהקדושה או מצד אחר, פחד פחדים. אנשים שהיו במדרגות שאי אפשר לדמיין אותם בכלל. וגם שמה, איזה תלאות הם עברו, איזה ניסיונות. אין לפה יכול לספר. ועם כל זה יאמרים שהרבה פעמים, הרבה מדרגות שבעל דבר תורמתי מצוותיך, מדיבר מספרן של צדיקים,
הרבה מדרגות של הרבה צדיקים, זה לא בא מהקדושה, זה בא מהבעל דבר. שהוא ראש ולא מצליח להפיל אותם, אז הוא מביא אותם לניסיונות, לגדלות, מגדל אותם, מנפח אותם, לראות אם יפלו בגאווה או בגסות רוח. בגאווה זה בלב, זה לא בפה. גאווה תלב הקדום דבר. וזה ניסיון הקשה יותר מכל הניסיונות. זה דקויות. ובתאי לא מדובר בשופטן, לא מדובר בבעלי עבירות, לא מדובר בבעלי פגמים, מדובר באנשים שכל ההווי והמציאות שלהם זה רק השם. כאילו החומר מענו מחיינו. הייתי רוצה שלמה המלך, אגב דיברנו לנו קודם על מצוות הקהל, המלך שישב בעזרה, בין ישיבם בעזרה המחיב בדוד בלבד, גם הוא, המרכז שלו, לבלתי ירום לבבו מאחיו. הוא לבלתי מצד אחד, יש לו התרומות, הוא מלך, זרוק מראה בתלמידים, נשיאותך ברבים, תראו כתובות, קוף ג' קוף ד' רבי שציבה לבניו, מכל זה. צריך לדעת כאן, זה חילוקים דקים, דקים כמו חוץ הערה. התגבה לי בלחד על עוטרי, עושר מופלג. שלוש דברים שמעבירים את האדם על דעת עובדת קונו. ומביאים אותו לגסות רוח, ומשם עלול לאבד כל מה שיש לו. כסף, תראו את זה עכשיו בפנים. ועבר גזרת מימרת אדוני, הוכנש ואסף, קיבץ, סוס ון ורתיחין ופרשים סגין, סוסים ומרכבות ופרשים, המון, כאילו צריך שיהיה צבא. אבל בטעם הטוב, כאילו, 100,000, מיליון, מיליארד, טריליארד, כמה צריך חיילים? מה העניין להחזיק 10 מיליון מטוסים? כאילו, מה? מי ידע להפעיל אותם, לעניין אותם? כאילו, יש מור טעם טוב. הוא צריך להיות גרס רוח, יש מור טעם טוב. להשאיר משהו קצת לשמיים. וצבע קספה ודאבה סגי לחדה. זה חשוב שיש לאדם. יותר מזה בוא נגיד. אסור שאדם מגיע ליום השחור, שהוא צריך לבירות. חייב שיהיה לאדם מסודר, בדעת תורה נכונה, שתמיד יש לאדם. יש איזו פינה שאדם צריך, מה לעשות, אדם בעל משפחה, צריך לזכור לילדים שיחיו, הם גדלים, להוצאות אינסוף. מי שיש לו משפחה יודע, שלהוצאות אינסוף. וצריך שיהיה איזו פינה, אבל בטעם הטוב. וצריך להגזים גם מה שיש. ברוך השם, יש מה להתקיים, בואו שם צריך עוד איזה משהו, ברוך השם, יש מה, איפה להוציא? ברוך השם, ברכה, לא יודעות להשם. היתר זה כבר לא שלך, זה חלק. אבל שזה נהיה יותר מדי, זה נהיה מחלה. זה נהיה מחלה עם מחלה ארורה. תדעו לכם, סרטן זה מחלה מאוד קלה. מי שמבין את העיקרון של סרטן, אפשר ליצור רפואה במחשבה, ולעקור אותה מהגוף בכמה ימים. בלי שום רופא, בלי שום חימו, בלי כלום. אם יש אדם ראש גדול וראש פתוח, וקצת לב מבין עניין, ורוח טהרה, אווירת שמיים, אפשר לעקור כל דבר. אני אומר את זה באמת באמת. אפשר לעקור את זה, מחילה מהשורש. ברגע שמבינים מה השורש הזה, מטפלים בשורש, משם מתחילים לזרום במקום נכון. אפשר לזרום מציאות חדשה. והיו דברים, ודברים שנעשים כל יום. אבל תאוות ממון, מחלה שרדיפה אחרי כסף, בעיניי היא פי 200 יותר קשה מסרטן. מסרטן אפשר לצאת, מזה בעיניי אי אפשר לצאת. זה תאווה הכי מכוערת שיש. בשביל האנשים בסוף נופלים לניאוף, לבגידות, לשקרים, לכזב, לחילולי שבתות, למרוד בהשם, לשקר, לרצח. לפני 15 שנים, היה לי גמח שניהלתי אותו. כל השבוע היינו מטפלים בהרבה משפחות, אבל בחגים ממש במספרים גדולים. הלוגיסטיקה הייתה מאוד גדולה, עם הרבה גיוס ומשאבים וגם קניות. היינו כל אחד קונים כמעט בשתי מיליון שקל רק קניות, של סחורה, הרבה מאוד. יום אחד קיבלתי טלפון מאיזה בעל אולם מאוד גדול, שהיה לו רשת של אולמות אז,
אמרו לי, הרב, מה אתה צריך לחג בכפויים? אמרתי לו, רשימה. רשימה שבערך שווי, שווי של האז היה שווה 700 אלף. בערכים שלהם תגיד כמו 2.8, 2 מיליון, 800, 3 מיליון שקל. בערכים שלהם. אמרתי, טוב, אני אראה מה אפשר לעשות. אמרתי, יופי, נס גדול אם עושה לי את זה. אין לי נף כל מיני, זה רק לשמח עורכים. קום להביא להם סוג אחד של בשר, אני אביא להם 8 סוגי בשר, מה? להם ראוי כל גדולה והמלכות, למי ראוי? רק לבני תורה ראוי. מה שמותר לעולם, זה דרך אגב מותר, שבני תורה ראשונים, אז מהשיריים של בני תורה מותר לעולם קצת להשתמש. אבל זה לא הפוך חלילה. העולם נברא לבני תורה, לא ל... הם ראשים גם לאחרים להשתמש. מצד שנוהגים מידת עין טובה, מידה של השמש, אבל לא. העולם של בני תורה, לא של... זכות קיום. זכות זה, אל תשאל הרב, אני גם הייתי קשה עם השגחות, אמרתי רק השגחה פלונית או אלמונית. זה מי הכיר את הסל יותר. אבל הלכתי עם הרבה, אמרתי לך, זכות, כן, לא. יבוא מישהו אחר. זה ממנו, עליו כל מה שהייתי כותב בלדף, הוספה, הכל היה מגיע. אני שימה נפלאות. אז הוא מרגע לי בערב. הרב אל תשאל, רב טים פלוני, בעלים של איזה משחטה, אל תשאל, מכות, כללות, הכל היה. הגענו לככה וכך, התקבל הכל. אמרתי, אני לא רוצה. אמרו לי, מה, אתה משוגע? אמרתי, אולי. אני לא אחלק לאנשים עוף ובשר, גם אם משיח בתוך העוף הזה, גם אם יקילו זהב בפנים, אם אני יודע שבגינו נשפח כללה מפה של יהודי. הוא ניבל את הפה שלו. אבל הרב פלוני לא אמר ככה. אמרתי, לך תיתן לו. תמיד של השמדה, לך תיתן לו, מה הבעיה? אמרתי, מה אתה ככה בקל מבטר? אמרתי לו, כללה בעיניי. זה כמו, תגיד לי, מכה של 200 מיליארד. אני יכול לתת לאנשים דבר כזה מלוכלך. אמרתי לו, מכילה מהביטוי, מכילה מהכבוד. הבן שלך ממש רעב. ועכשיו אתה לא מצא מה שתת לו. אבל כאן בדיוק תינוק עשה בטיטול, טיטול מלא. הנה כך, תן לו. אומרת נורמלי, אמרתי, מה, זה פחות? אני אבל מהדוגמה, אני לא קיבלתי את הסחורה שלו. אני לא קראתי שום כלום. עבדנו יותר קשה, וכל מה שכתבתי, עסקתי. לא הכל הגיע ממקום אחר. כאב לו קצת שלא לקחתי, אבל הוא למד. יש דברים שלא עושים. ליפול ברצח, אתה יודע כמה אנשים נפלו ברצח בשביל כסף? זה לא בשביל, הם בשביל כמה פרוטות, כמה עשרות אלפים. זה לא נורמלי. זה תאווה שמשגעת את העולם. וזה לא שאין. יש להם. וכל שיש להם יותר, נהיים קמצנים יותר, צייקנים יותר, אכילה רשעים יותר, מושחתים יותר. גסי רוח. מי צריך אותם בכלל? מה התועלת יש בזה בכלל? מה התועלת יש בזה? אין טעם לכלום. אין טעם לכלום, חושבים שהכסף שלהם בבטן שלהם, בטנם אלוהים, כל הם זוללים וזהו. מה התועלת יש בזה? דבר אותו קצת גובה העיניים, קצת משהו ערך, כאילו מבשים, עץ יבש. הוא מתרגל לתרגם כל דבר לכסף, זה מה שיש לו מול העיניים. זה מסוכן. תראו, בארזים נפלה שלהבת, מה יגידו זה והכיר? אז ואחרי, תראו את הגלגל, אז בהתחלה התגבה לי בעל עוטרה, התגבה לי בו על העושר. ואז אסף סוסים ורציחים, אסף צבא חזק, גבורה, כוח. אחר כך צבא כספה ודה וסגי, יותר מדי. צריך שיהיה בשפע, צריך שיהיה ברווח, בטעם הטוב, בפרופורציה. יותר מדי, כאילו מה, אין ערך לזה. ואז אחר כך מה? התחתן בעם, אמינו אחרי גויות. גויות? יש לך אישה קדושה, צדקת, אשת נאורים. לא צריך בכלל עוד אחת. 18 של המלך, בר כלולה, עם אחת משמיעו עמוק להסתדר. צריך 18. המלך עם 18. זה 1,000 נשים. מיד השתנו כל המערכות של מעלה. שאמרו במדרש, עלתה עוד יוד לפני הקדוש ברוך הוא. יוד קטנה, כזו קטנה כמו עצמזרת.
ובונו של עולם, נוח לפניך שאני מחיק. מה? את תמחקי, מה פתאום? שלמה בנך מחק אותי. שלמה, אחרי שלמה ומחילה אלף כמו ולא תמחי יהוד אחת. אתה אמרת בתורה על המלך לא ירבה לו, לא ירבה נשים ולא ירבה לו סוסים וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. הוא יכול להרבות כסף וזהב אבל לא מאוד, והוא מחק את היהוד. לא ירבה עשה, לא רבה עשה רבה, לא הרבה לו סוסים, הרבה סוסים, לא הרבה לאנשים, הרבה. יותר מהכל, יש כאן נקודה שאי אפשר להתעלם ממנה, שמסע בטבע של העולם, מה שאמרו בגמרא, אחרי בפרט חטא הדעת, אחד חמת מלא, מידה כל דשין אחריה. יש כאן שתי מצבים קיצוניים באותה אחת. אז שזה אחת, ואשתו של אדם, אשת נאורים ונאמנה, זה שלמות. זה שלמות שבנפש, ושלמות של קדושה וטהרה, וגם שיש כל מיני דיבורים בזוהר, למשל, כמו אחיזה של קליפות וכוחות חיצוניים בסערה, בכל מיני מקומות, במי נדדה. אבל בינו לבינה, כל נקי וטהור. כל בסדר ואדרבה, משכן להשראת שכינה וכו' וכו'. אבל אשתו כגופו, כפשוטו ממש. אז יש את החילוק בצד יורדיה וכו', בין ימים לימים, אבל ברמת עיקרון, בזמן הנכון, שלמות גדולה מאוד. אבל כל אחת אחרת, זה ברמה של סכנה, ואשי הדבדון תאכל חס ושלום. זה מאוד מסוכן, וזה בור שכמו כדור שלג. הוא רק מתנפח ומתפתח ומאוד מאוד קשה. זה אחד מהפרויקטים ועבודות חיים של כל הדור שלנו. זה נמצא באוויר שכדור הארץ גם בלי להתכוון. כל מה שקם, אבא סבר, שכל מה שקם האינטרנט וכל הטכנולוגיה, זה כדי להפיץ את הזוהמה הזאת בעולם. אגב זה העבירו בעוד כמה דברים לתארת השרץ. אז נכון שמשתמשים בו גם לבנקים וגם לעבודה וגם וגם וגם, אבל כל מה שכל הצינור הזה קם, זה רק בשביל הזוהמה הזאת. לכן עצם הקרבה האלה, זה כבר בלי לרצות, זה מתענף את המוח בלי להרגיש בכלל. ודרכו של עולם, שאדם הולך אחרי אשתו. שיש אישה אחת, אשת חיל, אז גם מספיקים עוד חברותה, הם ישרים קו ביחד, הם לומדים ביחד. בית מתוקן גם יש להם מספיקים מסוימים, שיחת נפש נכונה, יש שיחות יומיות, יש פעם יש בו קצת יותר לעומק, יש להם יותר מורכבים, יותר נפלאים, פחות, כל מיני סיטואציות שחווים ביחד, אז הם נבנים ביחד, הם נבנים מאוד ביחד, לפחות שיש רע בדרך לבית, בהנהגה יפה לבית. אז החיים מקבלים שאיפות, מקבלים קווים מאוד ברורים, דרך מאוד ברורה, יש סולם עלייה מאוד גדול, ואפשר לטפס למקומות גבוהים, אבל שמאבדים את המקום הזה, פתאום עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, אז זה מאוד קשה. עד עכשיו אמרו שתיים מעלו וארבע דעות במיטה אחת, זה מאוד קשה. זה גם ככה מתמודדים בזה בסיווג שני חלילה וכל מיני מצבים, אבל בטח שאדם להביא את עצמו למקום הזה, שמור שמחזה שם בני תמורה, זה אפילו שתיים נשאב. מקל וחומר ודברים אחרים. היום רוב הדברים לא צריכים להגיע אליהם בכלל. אבל כאן להגיע לאלף. אז נכון שהייתה כוונה נכונה שהוא יקרב אותם. אבל אמר פעם החזון איש, באו לפנה בשאלה. הייתה ישיבה במחזור שלה, בשיעור, 35 תלמידים באותו מחזור. ו-34 מאוד מאוד טובים. היה אחד בעוונות מאוד מקולקל. אומרים, נציל אותו, הולך לרחוב. וזה מסוכן. מצד שני, כל שעה שהוא במקום, הוא מלכלך ומזהם, מקלקל הרבה הרבה. מכניס ידיעות מסוכנות מאוד באוויר, והוא מבלבל הרבה הרבה מוחות. עושה סכנות עצומות. מה נעשה? זה דיני נפשות. זה דיני נפשות, וזה דיני נפשות. אז הוא אמר להם, יש לי ארגז, יש לי אפרסיקים. יש שם
50 אפרסקים, 49 קשים כמו אבן ומתוקים כמו דבש, אבל אחד רקוב. נשים את הרקוב שם, בין ה-50. אני אגיד ש-49 קדושים וחזקים וקשים מחזירו אותו בתשובה. מה? מה אתה אומר? זה יקרה? לא. או 49 יחזיר אותו בתשובה, או שהוא יחזיר את כל ה-49 בשאלה. אז מה נכון לעשות? עשית רקוב, נכון? הרקוב פה רקוב. וננסה לעזור לו מבחוץ. וצריך לשמוע על 49 שער 49. השם משלים את ה-50 להיות שלמים. זה לא גיבוב מילים. זה שיטה של חשיבה, זה קו וזה דרך. והפסוק יכל להתעלם כל זה. אבל הוא לא התעלם כי הוא רצה לומר לנו קו ודרך שכמו ששלמה הגיע למדרגות נשגבות, כל יהודי יכול להגיע למדרגות נשגבות. אז הוא נגיע בגיל 12, זכו לאבותיו. משה רבנו מצד שני, 80 שנה, היה לו הכשרה מקצועית. לקראת גיל 80, הגיע 79.5. סמוך ונראה גיל 80, קיבל את ההנהגה של עם ישראל. כלומר, 80 שנה, הכשרה מקצועית עבר. לא כל אחד מגיע השליחות שלי בתחילת ימיו. אבל ראית שהוא הגיע לזה, הוא עמד במקום שלו. רבי עקיבא התחיל דרכו בגיל 40, וכבר שהגיע, הוא הגיע למקום שהוא לא ירד ממנו עד הרגע האחרון שלו. גם משה בשלב מסוים לו זה נסיגה קטנה בגין הערב רב. אבל הוא לא, הוא רק עלה. הוא היה חזק מאוד, זה רבי עקיבא. מי לנו גדול מהתנא הקדוש הזה, רבי עקיבא. ותראו, כמה זה קניין לדורות. לכן התרגום לא פוסח. תראו גם גמרא גיטין, שם בפשיח זוכר דייקוס, פרק שביעי, מסביר כל המעשה, איך השמדי בא ולקח ואיך ככה. ארונות, ושדר לבתי השמדי מל כדי שידה, וטרד יתה מקורסי מלכות, למה שלח את השמדי? זה בשביל האותיות שבה עלתה לפניו. מה אמרו לה הרבה? אז אם אין משא פנים לשלום המלך, אם לדוד מלך ישראל אין משא פנים. אתם יודעים רבותיי, לא מביא לזה, למדתי מה בא. בשעה ששלמה זכה להכניס ארונו של דוד, אמר בעבור דוד עבדיך, אל תשב פני משיחיך. נכון? עכשיו אתם זוכרים את המהלך שהיה בגמרא, שכל ניסה שלמה כל מיני שירות לומר, כל מיני פסוקים, כל מיני תיקונים, לעשות כל מיני כוונות, ואפילו אחי, כמו שניסה ולא נפתחו, דווקו שערי חל זה בזה, דווקו השערים, לא נפתחים. 7 שנים בונים בית המקדש, 7 שנים מתאמצים, בסוף לא נפתחים. כל העם מגיע, מיליונים, עשרות מיליונים, כל נעול, כאילו השם לא רוצה את זה. ניסה כל הסגולות, עד שאלה חוציא את אבא שלו מהקבר, ארון של אבא מהקבר. אחרי 7 שנים אתה יכול לגוע בגופה שאדם רגיל אתה יכול. דוד מלך ישראל כזה קדוש, הוציא את אביו עם הארון מתי מהקבר, הביא אותו לשם, רק הביא אותו לשם. אתה יכול לשאול 100 שאלות, אתה יכול להקשות, מה בטומאת מת, אבל, איפה פרה, אבל, לא יודע. אבל, תכלס, מה קראו? את דוד הבאור, דוד עבדיך, עוד השם בני משיחה, מיד נפתחו השערים. אתם יודעים רבותיי, עכשיו יבעלו עצמותיכם. 7 שנים, עד אותו רגע, מי שנפטר דוד, מלאו 7 שנים, דוד היה מחוץ לגן עדן. דוד המלך לא נכנס לגן עדן 7 שנים. על משפט. הוא לא נכנס 7 שנים, הוא חיכה בחוץ. אותה שעה שנפתח למטה, נפתח למעלה ויכול להיכנס למעלה. וזה שברא מזכה אבא. מה זה כזה מובן מאליו ככה? זה... מה נראה לנו כזה קל? זה פחד פחדים. 7 שנים דוד חיכה בחוץ. דופק, אני דוד, הייתי מלך על ישראל, אני, הכל בסדר. זכותך תגן עלינו, נשאר בחוץ. 7 שנים.
שבע שנים תמימות. עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. זה פחד פחדים. אין מזו פנים. שזה התורה כותבת את זה. אל תחשוב שלא צריכה זה אחרת, אין מזו פנים. שלמה כמה גדול ומלך בעליונים. תראו רשי, אני קהלת הייתי מלך על כל העולם, על כל העולם. ובסוף אמר על ישראל, על ארץ ישראל, בסוף על ירושלים לבדה. כלומר הלך וירד. במקום הוסיף והולך כבית הלל, עלה הוא פוחד כבית שמאי. תראו כמה היה גדול. מכל בני קדם, על כל מימן מדרדה. אבל איך הלשון הגמרא בבבלי? שלמה שאני, לא נתקיימה מלכותו. זה צער גדול. למה? ובסוף על מקלי. ובסוף על מקלי. זה מלך שהרעיש את כל העולם. את כל העולמות, עליונים ותחתונים, ותראו את הדרגום בסוף. ואז בא השמדי, לקח גוש פנקה, נטל גוש פנקה, מה זה גוש פנקה, אלו טבעת עם שם המפורש חקוק עליה. הוא תביא אותו רגע. הם מסתלבטים ככה, צוחקים קרוב אליו מאוד. הוא אמרו, בוא תראה, בוא תראה ככה. שלמה לא עלה לדעת. השמדי לקח את הטבעת, לבש לבוש של שלמה, היה נראה בדיוק שלמה, וזרק את שלמה בזריקה אחת, 400 פרסה, 1,600 קילומטר. הצד השני של העולם, השלמה מוטפן. עכשיו הוא יושע שעתיים, איפה הוא נמצא? באוגנדה, בסוף העולם, לא יודע איפה. בשנחאי, הלכת עם מודד, דפק דלדת, אני קהלת, הייתי מלך, אתה קהלת, רוקים עליו, זרוקים את הדלת, אתה קהלת, מספר שהוא היה מלך, מי זה מלך? אתה מלך, אתה קהלת, קהלת בירושלים. יורקים עליו, מבזים אותו, שלוש שנים. שלוש שנים שהיה צריך לאסוף חתיכות לחם מהפח. כבר מי שמכניס אותו לבית, זורק לו מלך בפצעים, קורא לו את הצורה. כל זה קרה לך בגלל זה וזה וזה. הוא היה אוכל, וטיפות של דמעות ככה, כמו, כל דמעה כמו תות נפלה על הדג, על האוכל. כל המרור שבעולם עבר. והגיע עד ירושלים, והגיע לבני עושר הצבא, לסנהדרין, ואמר להם, אני קהלת, יאללה עוד איזה שנור רגיע לכאן. שלוש שנים, שלוש שנים קודם, אני קהלת, אני קהלת, בלי להתייאש. שלוש שנים, מזלזלים בו. השם סתם את העיניים שלא יראו. אם אחד בא, אחת מן השותיו. הוא אומר, שמע, מוזר מאוד. חשפה בפני מלאו. שמע, משהו מוזר. עלו 1,000 נשים. גם תגיד כל אחת רק זה, גם תגיד כל יום מפקוד אחת, זה פעם בשלוש שנים. זה קשה מאוד, זה לא נתפס לו על הדעת. בוא דווקא בזמן אחר, לא יכול להיות, זה לא שלמה. אותו רגע, בני נועז קנה, דפק על השולחן, אומר, היום יפטר החידה הזאת. קרא לזאת, קרא לזאת, קרא לזאת, בדק. כל אחד בשפה שלה, מעקמת פנים, משהו עבר עליו שלוש שנים, רק בזה ניגש, בזה לא ניגש, ורק, ודווקא, גם לא בניקים, דווקא בזה, ודווקא. מה זה לא יכול להיות? כאלה חטאים חמורים זה לא שלמה. קרא לו, בדק, סיפר, עשו מה שעשו, כינסו מה שכינסו, וזה היה שמדי ולקחו ממנו ומחזירו אותו למלכות שלו. זה היה שלוש שנים של תופת. מגין דיח מטולטל וגלי בעלמה לוחחותי, אבל גלות וטלטלה קשה. טלטלה בנפש יותר מהגוף, בגוף ובנפש. ליחוכת בג'י תוכחה של בג'י מוסר והבה מחזר על
קרח פילחה וקרח ערד ישראל, היה מסבב על ערים, על יבשות, אדמות, בתים, כל ארץ ישראל, היה בוכה, בוכה ומיילל ואומר, אנא קהלת, אני קהלת, דאבה, שמי שלמה מתקרא, קדמת דנה הייתי מלכה לישראל בירושלים. במילים פשוטות, מסקנה אחת, אסור לחטוא. ואם אדם חטא, שיעצור את החיים. יכול להיות. כי הוא יודע יצרנו, זכור כי עפר אנחנו. אבל תזכרו, אם חטא, שיעצור את החיים, נגיד החיים לא ממשיכים. צריך לסדר את זה, ליישר קו, לתקן תקנה, לגדור גדר, סייג, יאללה, סע. ואז אפשר להתנצל. אבא היה מוסיף לנו, לא ישנים ואימא עם חטא ביד. לא משנה מה. אני לא ישן בלילה, לא קרה כלום. מה יכול להיות אחי? אז דפקת את הראש בקיר שלוש פעמים ומתחרר. אם לא ברצון מילוץ. אבל לא ישנים עם חטא, לא ישנים עם קטם. תראו כמה מידת הדין לא ויתרה על כלום. במדרש, אני קהלת, זה יכול להיות בתחילת הספר. למה נכתב רק פסוק י"ב? של מוקדם מאוחר באותו, הייתי מלך. הוא נהיה אמר ג' עולמות ראה שלמה בחייו. הדיוט? מלך והדיוט. טיפש? חכם וטיפש. עני? עשיר ועני. כל ההקצנות מוחרה. מה הטעם שנאמר, אני קהלת הייתי מלך על ישראל בירושלים? אבינה כדבינה. איי איי איי, אחדו ליתן עמידים, שעשירת מלאך בדמות שלמה, זה השמדי. ויש אבל כיסו השלמה חזיר על בתי כנסיות, בתי מדרשות, בתי גדולי ישראל. עכשיו כולם תלמידים שלו, ואף אחד לא מכיר בו. הרי יש לו תווי פנים, או לא, שהשם רוצה, סותם לכולם את העיניים. מושמע, אני הזה לא מתעייף שלוש שנים כל יום להגיד אני שלמה, אני קהלת. הוא לא מתעייף. אני קהלת, אני קהלת. הייתי מלך על ישראל בירושלים, הייתי מלך בירושלים. למה אני קהלת, הייתי מלך בירושלים, ולא מקשיבים לו. ולמעלה הוא אומר, מלך בירושלים, למד שמקודם מלך על כל ישראל, בסוף לא מלך אלא על ירושלים. ככה העמידו בגמרא בסנהדרין. אז מצד אחד הוא ראה הרבה חוכמה ומדרגות והשגות, אבל מה הקיב הגדול שזה לא החזיק. מה זה החזיק אבל לא הריח ימים. אז בואו ניקח מכאן עכשיו מסקנות אלינו לחיים. מה אפשר לעשות שאדם כן נזכה לעלות לגדולה ולהתמיד בה? שלא ייפול. אם השם גזר שלו שפע גדול, שיהיה תמיד למעלה. אם גזר עליו איזה השגה, אז כל מה שלא יהיה, והיית רק למעלה, אך למעלה, לא תהיה למטה. מפתח אחד, איך קוראים לו? ענוות אמת וביטול מוחלט. בנפשי כי עפר לכל תהיה. כמו עפר. שימו לב, אנשים יורקים על האפר, בועטים באפר, נותנים בו מכות, חופרים בו בורות, מזניחים בו כל סוגי הזנחות, אבל בסוף הוא רכב על כולם. ובגלל שהוא יודע שבסוף הוא רכב על כולם, אז הוא יודע שזה חלק מהם. דורכים עליו, קופצים עליו, בונים עליו, אבל בסוף הוא יושב על כולם. גמרא בברכות אומרת, אם יצרו של אדם מתגבר עליו, אז גמרא מביאה כמה עצות. קרא קריאת שמע, תזכור ליום המיטה. מה העניין שיזכור ליצירת יום המיטה? מה העניין? אז פעם אמר לי ידיד נפש, ממש ידיד נפש הגאון, רב סבתו שליטה, רב שבתאי. שאדם חי 60, 70, 80 שנה,
אופן טבעי תמיד יש שאיפות, תתקדם, מתאפס, הלאה והלאה והלאה, כל אחד במערכת שלו, אבל שאיפות ששמעשה בטבע שהיא להתקדם. לפעמים זה שאיפות נכונות, לפעמים שאיפות עקומות. לפעמים גם בשביל השאיפות שלו הוא גם דורס בלי סוף בדרך. בשעה שעומדים בהספדים, אז הוא נמצא שם, אבל פתאום ברגע אחד מתנפס לו מול העיניים כל החלומות שלו. אז אם הוא היה ענוותן באמת, אז מענוות חתרבני, וכוח הענווה, הענווה מגדלת. ותביא אותו למקום אמיתי, הרבה מעבר למצפה. כמו שזכור בצדיקים. אבל אם לא זכה לענווה, אלא מקום אחר, אז הכל מתנפץ. ומי שקצת מכיר בהיבט קצת מעבר להיבט השטחי, שמורידים לבור זה מאוד ניכר. אחד הדברים שמאוד בולטים בכל המקיף מהורדה לבור. מתפוצץ חלום של 70, 80, 90 שנה, מקום נשפח. כשאדם נזכר בזה בחייו, זה מיד מאפס אותו. השם נתן לך אישה טובה, תשמח איתה, תחיה איתה, תברך אותה. נתן לך ילדים טובים, תעצים אותם, תרומם אותם, תיישר איתם קו, תחנך אותם, תגדל אותם. נעשה את המוטל עלינו, הוא יעשה את המוטל עליו. אבל לדעת, אשמח מה שיש. וזה דבר שנותן הרבה הרבה עוז ותעצומות בנפש. זה נותן המון המון עוז ותעצומות. כי גם אם עוברים קצת לפעמים ימים עדינים, לא, שווה לשתוק. לא תמיד זה נעים, נכון? בסדר. אני כמה מתוקה מדבש, אבל היא מנקה מאוד. הניסיונות האלו מנקים מאוד. הרבה אנשים שנגעו להם טיפה בכבוד או משהו עם כיפות חיים, לא יכול לעמוד בזה. חבל, כאילו, יכולים להשיג הרבה דברים טובים. ולכן אמרתי מקודם שזה בעיניי אחד הפסוקים הנוקבים ביותר. זה פסוק שחוצה, לא כדור הארץ, חוצה עולמות שלמים. כדור הארץ זה עולם אחד. אבל זה חותך, הפסוק הזה חותך את כל העולמות. את כל המצבים, וכל אחד, בעצם היותו יהודי, פוטנציאל על כל הקשת הזאת. כי בשעה שהשם מחליט לגדל מישהו, אף אחד לא יכול לעצור בעדו. וגדולה שהשם ייתן לאדם זה בידי שמיים. זה שהשם שמע על אדם מלכות, אי אפשר לקחת אותה. לפעמים חושבים שצריך הרבה מרפקים, הרבה זה. אני בעיניי ראיתי מעשה, שראיתי מה זה מלכות, שניתנת לאדם, שהיא כתובה לו. וראיתי מה זה מלכות שלא ניתנת לאדם, שהיא לא כתובה לו. אני אספר לכם שתי סיפורים קצרים. את שתיהם ראיתי בעין לבשר. לפני הרבה שנים, תפשין סמך. נכון? 22 שנה? תפשין סמך. תפשין סמך. ישבתי עם אבא באיזושהי אזכרה עדינה רגישה בירושלים. אבא ישב כאן, לצורך העניין, ישבתי למינו, ולמיני ישב ידידנו הגאון רבי ישראל וייס. אז היה רב הראשי לצה"ל. בתקופה היא, אני חושב, רב הראשי הוא היה אחד משישה אלופים. בעת ההיא. ואז, בין לבין, הרב וייס פנה לאבא, היה ידיד מאוד מאוד טוב של אבא. מול הרב רוצה לשמוע איך קיבלתי את הרבנות ואני מליצמן אותם, אז שמעתי. אז אמרו לו כן, בכבוד. אמרו לו, הוא היה רב סרן 20-25 שנה רב סרן, תקוע כל כמה שנים, רק מחליף יחידה, מחליף בסיס,
אבל מחנה משותף שירת בכל הבסיסים של צה"ל בכל מדינת ישראל. אין בסיס שהוא לא שירת שם כמה תקופה, רב צבאי. מתקדם הלאה, זה כבר נראה כמו חלום באספמיה, זה לא... בכלל לא, לא היה באופק בכלל. הוא לא כזה אדם בעל הקשורים, זה אור שלו במלאכה שלו. נאמן למלאכתו, אדם מאוד יקר, מאוד ישר, מאוד אגון. ואז הוא מספר, יום אחד בעשר בבוקר טלפון מצלצל, מהלשכה של הרמטכ"ל. הרמטכ"ל הזה היה מופז, השר היה ברק, ואז אמר לו, הרבי, המזכירה מבקשת להעביר שיחה. אמרו כן. ומופז, שהיה רמטכ"ל, אמרו הרבי, מה שלומך, אתה עוד בצבא? אמרו לו כן. אתה זוכר לפני 20 שנה אני הייתי מפקד והיית רב אצלנו ב... אמרו לו כן, איפה אתה היום? הרבנות מעניינת אותך? אמרו לו הלוואי, טוב, תהיה מחר בשעה 10 בכתובת X. אף אחד לא יודע כלום. הגיע למחר ב-10 אותה כתובת, היה שם השר והיה שם הרמטכ"ל. ב-12 הוא הלך הביתה, מינוי מסודר, הכל היה. אחר כך פוליטיקה עשתה את המהלך. הוא אומר, הלכתי הביתה כבר במסמכים מסודרים, בתיק חתום. אני יודע שאני רב הצבאי, עכשיו זה עניין של... פרוצדורה שתרוץ. כבר הכל חתום עליו. מלכות התנתרת ל... קצת שאני ראיתי מישהו. אני זוכר לפחות 10 שנים, שלפחות פעם בשבוע, היה לוחץ את אבא ברמות שאי אפשר להבין, ממש ברמה של נודניק. יש שעון מעורר, שמצלצל פעם, פעמיים, שלוש, יש נודניק. שעד שאתה לא נותן לו בעיטה הוא לא נרגע. כמו איך קוראים לשעון הזה של... אמונים, הוא יכול להיות משגע את כל העולם, כן? יש כאלו, כאילו, אבל נודניק. פעם, פעמיים בשבוע, הרב אני רוצה להיות שר. אמר לו, מה חסר לך, חביבי? יש לך משרד גדול, יש לך 40-50 עובדים במשרד. ברוך השם אתה עשיר, אתה חי טוב, מה אתה יכול... באמת עשיר, מה חסר לך, מה ייתן לך? לא, אני רוצה להיות שר, להיות שר, שר, שר. 10 שנים, אבל נודניק, זבוב. ממש גלגול של זבוב. מה, של נודניק. היה יכול לבוא בשתיים בלילה, לתפוס את הרב בשתיים בלילה. הרב, אני רוצה, לא, בסדר, יאללה, נו. יום אחד הרב אמר לו, תגיד לי, מה ייתן לך? אז תהיה שר, מה? לא, לא, להיות שר, בסדר, טוב, בסדר. התגלגל איזשהו דבר. כמו במדינה שלא מחדשים לבקרים, כל 3-4 חודשים צריך בחירות, אפשר להזיק יותר, זה כמו כוס חד פעמית, זה לא... כמה אפשר למחזור כוס חד פעמית. הגיע את מערכת בחירות, עשו פריימריז באחד מהמפלגות הגדולות, מפלגה אז בנעמדה, אז השלישית בגודלה זה היה, הייתה מאוד גדולה, הגדולות היה אז ממש הרבה. הייתה, אני חושב, שלישית בגודלה, אז היושב ראש של המפלגה פונה אליו, רבע לאחד בלילה. פלוני, אתה בעל משרה מכובדת, בעל זה, בעל זה, אני יודע שאתה רוצה להיות שר. יש מקום שלישי ב... פנה לי עכשיו, יש 200 קופצים, אבל נתתי לך עדיפות ראשונה. אין מצב שהוא לא יהיה שר. השאלה על כמה תיקים. שר הוא סגן ראש ממשלה בוודאי כאילו. לא יכול להיות משהו פחות. אין מצב שלא. זה רבע לאחד בלילה. אמרו לו, מה אתה משוגע, אני אעזוב את המשרד שלי, יש לי ככה וככה וככה. אוקיי, אני יודע שאתה 10 שנים משגע את ראש שאתה רוצה לצער, הנה, יש לך עכשיו מגש כסף, תגיד לי כן, אני אומר לך קיבלת, סגור. ניתק את השיחה, ב-12:55 נגמר, באיזשהו עוד, פתאום באחד הוא תופס את הראש שלו, דופק, היה משוגע, אני 10 שנים רוכב על הרב, משגע את הרב, הנה הגיע, אחרי גילה, הוא אומר, לא יכול נתתי לי מישהו. עד היום, אין לו כלום. אז הוא היה עשיר, היום נהיה כאחד האדם, כמו שהתקיים בשלומו, התקיים בו. התח. עכשיו גם כסף לא נשאר לו,
הם כלום לא נשאר לו. אתם יודעים למה? כי הוא לא למד לשמח מה שיש לו. הוא לא למד לשמח מה שיש לו. כשאדם יודע לשמח מה שיש לו, הוא תמיד ישמח. תמיד הדשא של השכן נראה ירוק יותר, אבל שלא תדע עם מה הוא מתמודד. שלא תדע עם מה הוא מתמודד. פעם נראה לך ירוק יותר ומעניין יותר, ואתה לא יודע עם מה הוא מתמודד. יש אנשים שנראים לך שהם לא טעמו איסורים ממהם, ושלא תדע לעולם מה הם עוברים. אם מה שהם עוברים בשעה, אתה תעבור משך 3 שנים רצוף, תחלק את מה שהם עוברים בשעה ל3 שנים, אתה לא תשרוד. הכפיות מרור שהם אוכלים זה כמו שאתה שותה שוקו. הם לא מרגישים את זה בכלל, העוונות. אתה יודע מה אנשים, אתה לא יכול לדעת מה שהם עוברים. אני ישבתי עם אנשים שלא הולדתי על הדעת, פתאום אדם פתח בפניך, אתה נעתק הדיבור בכלל. מי יכול להבין מה? עוד רבה מה? לא ראיתי אחד שמלקק דבש. גם כשנראה מלקק דבש, אתה לא יודע כמה עקרבים יש מתחתיו. אז מה? אז הפתרון יוצא מה שיש. לפעמים יושב קצת דוחק, אבל אתה בא ארוחת ירק ושלווה בה, אישור רבוס וסינה בו, בית מלא זכרים. לפעמים אדם יש לו ככה ויש לו ככה, אבל דברים חסרים, דברים עיקריים חסר לו, אז מה זה שווה? לכן כל אחד בדרך בסולם התמודדויות שיש מסלה לו. לכן אנחנו לא צריכים להסתכל על העולם. להסתכל על עצמנו, כן, נעשה השתדלות של עצמנו, כן. כל מה שנוכל לעשות עם עצמנו למען שמו באהבה נעשה. נעשה זה בחוכמה, בטעם טוב. וזה מביא את האדם למקום מאוד נקי, מאוד טהור, מאוד קדוש. זה מזכך את הנפש, מקדש אותה, מאיר בה, אור יקר, אור אמיתי, אור נעים. אבל לעשות בזה, להיות שמח מה שיש. בשביל להיות שמח, צריך להיות שבע. אדם שבע, מה שהוא יעשה ויצליח. אדם רעב, כל מה שיהיה לו בעולם זה לא יספיק לו. הכרתי אנשים שהמספרים שהם מדברים עליהם זה משהו שאי אפשר לתפוס. אי אפשר לתפוס את המספרים שהם מדברים בהם. וראית אדוני מורי שמעשיר. אנשים שדיברו מספרים, וואו. רק לעכל את המספרים האלו. הייתי לפחות נשאל שאלות. שאני יודע שמה שאני אגיד זה מה שיקרה. ונהיה על פי זה דברים מאוד גדולים. וטיפסו למקומות, אתה לא יודע מאיפה. פתאום מצא קטן שזה דון קישוט שנתפל עליהם באיזה חור. פתאום הכל נהיה היסטוריה. זה קשה להקל את זה בכלל. אתם מבינים שמי שסבר, זה מפתח של הכל. ולהאמין באמונה שלמה, כל מה שקורה איתנו זה ממנו. אם זכינו לתת צדקה, זה זכות שלנו. זה זכות לתת, זה זכות לבחור להיות מצד של הנותנים. זה לא חובה, זה זכות. זה זכות עצומה, זה זכות נדירה להיות רשום בצד של הנותנים. להיות כמו השמש, השמש נותנת לכולם. פעם ראיתם שהשמש עושה סנקציות? אני מאירה רק לאלו, לא לאלו. אני מחממת את אלו ולא את אלו. אני נותנת לאלו ולא לאלו. אין דבר כזה. השמש נותנת לכולם. רורי, בואו חברתי שתי כיסאות לכאן, תכניס לפנים. השמש נותנת לכולם. היא לא עושה סנקציות. מה הרוח עושה? לא, אני רק לפה. מה הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן פרנסה רק לאלו? נותן לכולם חיים, נותן לכולם בריאות, נותן לכולם פרנסה. הכל טוב. אנחנו לא צריכים את עסקים אחרים. אנחנו יכולים לעזור לאחרים, נעזור. לא יכולים לעזור. להזיק ודאי לא נזיק. וזה מבט אחר לחיים. אדם יוצא ממבט כזה, מגיע הביתה, קודם כל תמיד יהיה לו ענווה, תמיד לו הכנעה. יובל שהצד השני עובר איזה קושי, במקום להילחם, אז הוא יכיל. במקום להילחם, הוא יכיל. הרבה בתים התפרקו בשביל חוסר החלה. אתה רואה שהוא עובר קושי, במקום לחבק, אתה נותן לגרוף. קודם כל צריך להכיל אותו. גם אתה לא חושב כמו, קודם כל להבין אותו. להבין את הסיטואציה שהוא נתון בה. עכשיו בוא נמצא את הדרך, את הפתרון, את המענה, איך ובאיזה דרך לעשות את זה.
ואז ניגשים נכון, אתה מדבר בני נעורים, איזה ניסיונות הם עוברים, איזה התמודדויות, איזה התחשלויות, לפעמים מבוגרים, לפעמים נשואים, לפעמים נשואים צעירים, לפעמים מבוגרים, לפעמים מסבים, לפעמים מבוגרים גם עוברים. יש ניסיונות שמתבגרים, יש ניסיונות שמבוגרים. יש ניסיונות של זוג צעיר עם ילד ושתיים, יש ניסיונות של הורים עם 12 ילדים, מה? שיש ילדים בגיל הנעורים בבית, זה אותו דבר, זה לא אותו דבר, מה? הרבה דברים בבית משנים, משתנים מהדברים. בגין כל מיני סיטואציות, מה? הכל אותו דבר? לא. יש הרבה סוגים של ניסיונות, מה לעשות? אין אחד שפסח חלה בניסיונות. אבל אסור לשכוח את המגינה. אני, שלמה, הייתי מלך על ישראל, ראש שלהם. בהתחלה כל העולמות העליונים, תחתונים, שדים, רוחות, מלאכי השרת, נביאים ראשונים, סנהדרין, כל העולמות, דומם, צומח, מדבר, רוחות, הכל, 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 הכל. פתאום על ישראל, רק עם ישראל, זה כבר לא 70 אומות, זה כל כדור הארץ, אחר כך בירושלים, אחר כך על מקלו, על המקל שלו. כלומר, אפילו לא אישה, אפילו לא ילדים, אפילו על אף אחד. כמה הוא חי? 52 שנה? לא חי 500 שנה. הוא התחיל את הקריירה מגיל 12, אז 40 שנה, תראו, ב-40 שנה הוא מספיק לעבור. זה נוגע לכל אחד. אני כהלת, הייתי מלך. לא אני מלך, הייתי היסטוריה. אז אצלו זה קרה היסטוריה, למה? כדי שאצלנו לא יהיה היסטוריה. אצלנו זה יהיה במציאות. עכשיו בוא נסיים. אז מי נקרא מלך? אם אנחנו עושים פוליטיקה, אנחנו לא פוליטיקה, אנחנו שונים את הפוליטיקה, לא אוהבים אותה בכלל. סימנך פה לא תקעי בזרת השם, אז מה? ממש יחסים למלכות. מלך זה לא רק ראש ממשלה. אז יש תורה ברבי נחמן, דיברנו על הרבה, שיש גילוני מלכות, יש הגדרה של מלך, ויש הגדרה של עבד. אז מי נקרא מלך? מי נקרא עבד? מה גורם להיקרא מלך? מה גורם להיקרא עבד? ואם מלך, אז נוהגים בו כמו מלך, עם משמעות של מלך. ואם עבד, אז נקרא עבד, ונוהגים בו כמו עבד. היום בצהריים רבי משה שלנו אמר משהו מאוד מעניין. אני עבדך, אני עבדך בלמתך. לא מקפל אני עבדך. ממש יפה. יש אחד שפרש משפטים, נמכר בגנבתו. גנב, גזל, עשק, בעיות. אולי אפילו לשלם, מכרו אותו לעבד מסכן. הוא עובר שש שנים של עבדות, אבל הנפש שלו לא נפש של עבד. הוא בן חורין, במהות שלו הוא בן חורין, הוא בעל נתינה במהות שלו, הוא לא בסלולה של עבדות. בכבוד הרב, ספר דן, תכבד הרב, ברוכים הבאים הרב. אז יש אחד שהוא עבד, אבל הוא עבד במהות, הוא לא עבד במהות שלו, הוא בן חורין במהות שלו, שבשביל איזה עיכול בחשבון, אז הוא עכשיו צריך כמה שנים לרצות בעוונות. אבל הנפש שלו, הנפש של בן חורין, שכל הרגע מחכה להשתחרר, לצאת חזור, לחזור לחיים תקינים. אבל יש מי שנולד לאמא שפחה לאבא עבד. אני עבדך ולמתך. הוא לא מכיר משהו אחר. המהות שלו זה עבד. אז אנחנו עובדים מול קוד שבריחו, והוא נהיה עבדך ולמתך. עבדי השם אנחנו, אבל רק עבדים, לא חפשים לבני חורים. מולה אנחנו עבדים אמיתיים. כאילו גם בעבד יש שתי מכינות, נגיד. אז רגע, אז מי נקרא מלך? בהגדרה שאמרנו לפני שנה בשיעור ביום שני באשדוד, מלך שולט מיד יצרו. עבד נשלט מיד יצרו. כלומר, עכשיו ביצר אומר לך, תעשה ככה. תעשה קומבינה, תדבר ככה, תעשה ככה, עשית סיבוב 100,000 שקל. אף אחד לא יראה לו ידע. עשית 100,000 שקל. זה ישר, זה לא ישר. אני שמה נורא לא? אתה יכול להגיד לא נורא. אתה יכול להגיד מה פתאום. אני ישר, התהפך העולם, לא פוגם ביושר. אפשר ואפשר, זה ניסיון שאנשים כל רואים אותם. אם הוא מלך, שולט ביד יצרו.
100,000 ועוד 100,000 מיליון ומיליארד ועוד טריליארד ועוד ביליון לא יפגום ביושר שלי. לא בשביל קוביה של 100,000 הוא מוכן גם לשים את הגופה שלו. אז מלך שלט ביד יצרו, עבד נשלט ביד יצרו. בא ניסיון של קדושה, ניסיון של צניעות, ניסיון של יראת שמיים, ניסיון של חינוך. מלך שולט, עבד נשלט. עכשיו אדם ששואל את עצמו, בכל ניסיון עוצר 20 שניות, מלך או עבד, מביא לזה מזעזע. אדם לא אמר לי, ושוב, אני לא מאמין שהוא יפול לעבד. כשאדם מתרגל לשלוט, הנפש משתדרגת למקום אחר. פעמים פה מתחילים סולם של גינוני מלכות. ומאחד מלכות, מאידך עבד השם. מלכות התנעת רדלה, כמו דוד המלך, מעבד ירא את אלוהיו כדוד. מצד אחד מלך, מלך כל ישראל, דוד המלך, דוד מלך ישראל חי וקיים. מאידך, מאידך, עבד. עבד, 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 בטל. אבא הוסיף, שמרדק, לפני 30 שנה אני זוכר שלמד עם הרב דנין. אז אני זוכר שהרב דנין אמר לו את זה. מה הגדרה של עבד? ליטלי מגר מכלום. אין לו כלום. יש לו, לא? מה שקנה עבד, קנה רבו זה של הבעלים. שדי חי בביטול בהכנעה הזאת, אז הוא א' לא נתפס לרכושנות. גם ריפול הקליפה של תאוות ממון. גם מה שמגגל בידיים שלו כל העושר שבעולם, זה נועד בשביל מטרות מסוימות. זה לא נועד בשביל לסבול, לאסוף ולכנוש. ובפרט לפי המסקנה של חג ראשון שאתם זוכרים שדיברנו, שהתמצית של השיעור היה, ההגדרה איפה להשקיע, וכמה להשקיע, ואיפה לא להשקיע. ההגדרה המרכזית שצריכה מתומצתת להיות אצלנו, מה שנכנס לקבר אחרי 120, שווה השקעה, בלי גבול. מה שלא הולך לקבר, את המינימום שצריך. פרנסה חובה שתהיה, וחובה שתהיה ברווח ולא בצמצום, ובשביל דעת גדול, כדי שאפשר לחתן את הילדים, לגדל דורות ישרים ולהיות משפיע, ולא בהגזמה, טעם הטוב. וכן שאר הדברים. אבל עכשיו הגיע זמן תפילה, קודש קודשים, זמן תורה, קודש קודשים, זמן של חינוך ילדים זה קודש, זמן של האישה יקרה זה קודש, זה סדרי בראשית. אתם יודעים, גם לקדוש ברוך הוא יש סדר יום. תוגמה, עבודה זרה ג' בלילי ימה יעביד, יש לקדוש ברוך הוא סדר יום. מי שמכיר סדר, הילוך, מהלך גלגל הנשמות. מה עושים בגן עדן תחתון? בשעות ביום, בשלוש שעות ראשונות, בשלוש שעות שניות, בשלוש שעות שלישיות, בסוף היום, בתחילת הערב, בשלוש שעות ראשונות, בשלוש שעות שניות, בשלוש שעות שלישיות. תחלק את היום, 12 שעות, לארבע חלקים, תחלק את הלילה לארבע חלקים, תחלק לשלוש חלקים, לשלוש חלקים. מה עושים בכל חלק? בשליש, שליש, שליש. יש משהו שעושים, אתם יודעים? כמו להבדיל בבית ספר יש סדר יום, נכון? באים בשמונה, צלצול בשעה, זה תפילה, אחר כך שיעור, אחר כך נגיד הפסקת עשר, נטילת ידיים, אוכלים, מברכים, והפסקה כמה דקות בחצר, אחר כך שיעור כזה, שיעור כזה, להבדיל. גם למעלה יש סדר. מה נראה לכם, זה ככה? לא, יש סדר יום. אז הקדוש ברוך הוא יש סדר יום, למטיף את הדרכי יש סדר יום, למה לנו לא יש סדר יום? יש סדר יום. זמן תורה, זמן תפילה, בזמן של עניינים, גם לקדוש ברוך יש שלוש שעות ביום, מה עושה? אמרת גם מאזן ומפרנס, מבצקין, מגד כנרמים, משפיע פרנסה. זה גם שליחות. לפרנס זה גם דבר נפלא. אבל שזה בתוך תחום, ממתי עד מתי. עכשיו אני בזמן שיעור, תבואי יש עסקה, תרוויח מיליון דולר, זה לא נוגע לי, טוב מחר בשעה איקס. שאני אהיה בנושא הזה, אני אהיה שם. אם זה שלי, זה יבוא עליי, אם לא שלי, חבל שיתעסק עם זה. יש סדר. שיש סדר בראש, זה נקרא מלך. מלך שולט ביצרו, שולט בזמנים, שולט בכל המערכת. המאפיין של אנשים כאלו, שהסביבה שלהם תמיד שמחה, תמיד מרוצה. מעט זמן שיש להם לכל אחד, הוא מצוין.
וזה שורש העבודה של הצדיקים, שיש להם ברכה בזמן. מספיקים כל כך הרבה, כי יש להם סדר. כמה דקות עם האישה, אבל זה מרוכז. ועם הילדים, זה מרוכז. ועם המערכת שלו, זה מרוכז. ועם זה, זה מרוכז. עם כלל ישראל, זה מרוכז. ועם עוד אלפי נושאים, זה מרוכז. והתמצית המרוכזת הזאת, היא עזר וסיוע גדול מאוד, מאת השם מתעלה, להיות עם בני עלייה תמיד. אז זכינו עכשיו לחתום את הפסוק ה-12. השתבח שמו לעד, וזה דבר יפה. מחר אם רוצה השם, השיעור קצת יותר קצר, כי היום שישי, וזה נעשה לתת ליבי לדרוש, לתור, לחקור בחוכמה. אם ירצה השם מוצאי שבת, הושענא רבה. אני רוצה להגיד מילה קטנה בעניין הזה של הושענא רבה. תדעו לכם, הושענא רבה על פי הקבלה, במידה מסוימת זה יותר גבוה מראש שנה ויותר גבוה מכיפור. למה אני אומר ככה? כתוב בשער הכוונות, גם אדם שחס ושם היה לו תהיה, נחתה ונחתה בראש השנה ובכיפור, היה לו תהיה חד השלום למיטה. יעשה תשובה בהושענא רבה, קוראים גזר דינו, כותבים אותו לחיים. נכתב לעוני, קוראים לו גזר דינו, לעושר. לחולי, לבריאות. יש כוח בלילה הזה להפיך גזר דינו של אדם לטובה ולברכה. וכל מה שאדם לא הספיק בראש השנה וכיפור, ב-30 יום של אלול, בוא נגיד 40 יום עם כיפור, וכל הימים של סוכות, כל ה-51 יום לא הספיק, יכול להספיק בלילה הזה. גם בשבועות אנחנו אומרים כל הלילה, אבל בשבועות עיקר התיקון זה סוף הלילה, זה השמורת הבוקר. הושענא רבה, עיקר התיקון זה החצי הראשון של הלילה. אלא שהפעם זה מוצאי השבת. יש מצוות של השם שאי אפשר לפסוח עליהן. אז אנחנו מתחילים את הלימוד עם מוצאי שבעשר וחצי. אם אפשר, ברוכים הבאים, אם אפשר, נראה לי נכון יותר לטבול לפני הלימוד. בשונה משבועות שהטבילה היא באשמורת. אם כן, ספציפית, זה לא מסתדר, זה לא נורא. אבל הלילה עצמו זה קודש להשם, לפחות אם אדם יזכה למעט בשיחה, שום מילה בטלה. גם אם אדם יזכה כל הלילה ללמוד ברצף, להקשיב דברי אלוקים חיים, בתורה, בדברי חיזוק וכמה דברים שיהיו, זה מתקן לו אבון של כרת אחד. יכול לשתות, השתייה לא מעכבת, נגיד כוס תה פה, איזה קפה, איזה כוס מיץ פה ושם. אבל הניסיון מוכיח, גם ראיתי ככה פעם הרב שרבי, וגם הניסיון ככה מוכיח, ששתייה מרובה, אדם שרוצה להירדם טוב בלילה, תשתה 3 כוסות מים ברצף, אחר כך שכבת וארבע שנתך. זה בדוק, תבדקו את זה. שתייה מרובה בתחילת הלילה, והשינה. קצת, להחזיק את הגרון כן. בוא נגיד אם אני מסדר את הלילה בזמן, נגיד 11 בלילה איזה כוס קפה, 3 בבוקר עוד כוס קפה, ביניהם איזה כוס 2-3 איזה מים מיץ, לא יזיק. יותר לא כדאי. גם יש כאלו, איך שמגיעים ללילה, מביאים אתם איזה קילו של סוכרות ושוקולדים, חושבים השוקולדים האלה ישאירו אותם. אז מצד, נגיד רון יגיעים טוב אולי, תאוות האכילה אולי יותר, אבל מצד התועלת אין בזה תועלת. למה? הם מביאים ראייה מהבגרות, או מהבגרוש, שבבגרוש הם עושים שוקולד ועושה להם זה. אני אסביר לכם למה זה שטות. אם המוח, נגיד, נדבר בשפה פשוטה, זה ימצא כאן, נגיד הריכוז שלו כאן. אז עכשיו הוא לוקח שוקולד, הוא עלה לכאן. אבל מה קורה 20 דקות חצי שעה אחרי? הוא צונח, הוא לא צונח לכאן, הוא לכאן קוד מוצא, הוא צונח לכאן. 20 קוד מתחת הנקודת מוצא. לכן תמיד חצי שעה אחרי, העיניים נשרפו כמו אש. אז הוא יגרון, אני אקח עוד שוקולד. כשאתה לוקח את השני הקדום, הגוף כבר מגיב מיד, המוח אומר, אתה עושה עליי העונתות, סימנתי אותו זו, עכשיו אני לא מתייחס לה. אכן בזה תועלת. שינה מועטה מספיק, נראה לי שעתיים, 3 טובים צהריים. לאדם מבוגר אין סיבה של להחזיק 3 שעות, להחזיק לילה, אם לא זה תימה. זה הרבה. גם קצת התאמס, לא נורא, גם התאמסנו קצת לא קרה כלום. ויש שם בשער כמעט מביא מהראשונים שהיה אדם אחד שזיהה, איך שזיהה, שהוא נכתב להפך החיים. מבין שאותו שנה הוא צריך ללכת. והושענא רבה הוא זיהה את זה, התאמץ, כל הספר תהילים, בעמידה, בדמעות שליש, בקדושה, ביראה השמיים, והכל חזר לו. ועלתה לו שנה יפה מאוד, כמו קראו גזר דינו.
ולכן זה לילה מאוד מאוד חשוב. לכן נאשר האדם שהוא נטל את הלילה הזה. לא שיחה בטל על עניינים, קודש. גורם ההבדלה, עשה סודר רבית של דוד המלך, כמובן יקבל אושפיזין קודם כל, נקנה לו אושפיזין, יאללה קדימה. תלית, ארבעת המילים, סידור, כאן יש ברוך השם קריאה מועד, מסודר של מה שיצא תחת ידינו, ברוך השם מתוקן, מסודר, כל המנהגים של הרבה בעליו השלום. בזאת השם ברוכים הבאים בשם השם, יהיה כאן הכל מלא. מקום וברכה להכיל כל הציבור שיבוא, כל קצוות הארץ, בעזרת השם, ברוכים הבאים בשם השם. יש בזה תועלת. נשים עדיף לא תבואנה, עדיף שישארו בבית. שתי סיבות, א', להכין את אחד. זה יותר מצווה בשבילם שישארו, שישארו להכין יום טוב של שמחת תורה. והכל בעין, זה בעין עליכם. אף אחד מתן תורה, אם לא שמחה של מתן תורה, זה שמחה שלהם, טוב, שמחה של מתן תורה. עד רבה יכינו בשרים טובים ומאפים טובים, זו זכות גדולה בשביל העם גם לזכות לבנים קדושים תמידי חכמים, בעלים, הבנים הגדולים לבוא לבית כנסת, רק מי שמביא ילדים בקשה לא, לא קטנים. זה אכזריות להביא עוללים, גיל 7, 8, תן להם שישנו. גיל 10, 9, 11, 12, ילד בן 11, 12, בוגר, אחרי, אתה יודע שהוא יודע לשבת 7, 8 שעות בלי לקום? תביא אותך, אבל מי חצי שעה אחרי ירדם עד הבוקר? למה ירדם מישיבה? ככה ישבר הגוף שלו. חבל, יבוא, יישב, ילמד, ישמח, ישן כמו מלך, ויקום ב-4, 4 וחצי, יבוא לתפילת שחרית. מה בה, יש הושענות, השבע הקפות שעושים בהושענות, חבוטת הערבה. זה תיקונים עצומים, דעו לכם, יש לזה השפעות לכל השנה כולה. השבע הקפות האלו שעושים בבוקר עם הלולב, משברים כל מחיצות של ברזל בין האדם לבורא יתברך. מקרים גזר דינו של האדם, עושים פלאות ופלא פלאות, דוחים כל גזרות רעות, כל פורעניות רעות. אדם לפעמים נגזר עליו שיהיה עקר, כוח חבטת הערבה, הערבה גמטריה זרע, נמשוך לו בנים. אחד, אין לו זיווג, זיווג זה עזר, עזר אותיות גמטריה הערבה. וזה הרבה תיקונים, זה כמו כלום אני אומר לכם, זה דברים נוראים. אפילו שמירה, דברים שלא לא מקום לדבר בהם בכלל. לכן יש רבי שעושה את הלילה הזה בנחת, גם נוסעים מצד אחד נחת, צד שני מהר. לא פוסחים על שום דקדוק, בלי נדר, אבל בדעת השם גם יודעים לחפף את זה, אבל יש מקומות שצריך לשים יתד, תוקעים יתד, אבל זה השקעה לשנה. אמרתי לכם בתחילת, אוי לא, השיטה שלנו באימונים קשה בקרב קל, נכון? זהו. יש ימים שבהם לא משחקים, זה ימים של עבודה. גם שבאים הביתה בבוקר, גם דם ישן, אז ישן את החגלון, שעתיים. קצת להחליף את המוח וקדימה. תפקד, מי שגר כאן, יעשה חג איתנו, הקפות ראשונות נעשה עם הרצאה של מיד אחרי ערבית. הקפות שניות, כמו שנהגנו בשנים האחרונות של אבא שהיה בעניק. אנחנו נתחיל, נגיד, ב3.5 שיעור, 4, 4.5, נתחיל הקפות שניות כאן. אולי אפילו ב4 נעשה מנחה. ואז נעשה שיעור מ3 עד 4, 4 נעשה מנחה, 4.5 נתחיל הקפות, עד 6.5-7, ככה, יצא את החג הרבה אותם, ככה, אז יצא לחיים טובים, ואז נעשה כבר ערבית, ובעזרת השם, ברכת השם, תלווה אותנו לחורף בריא, חורף שמח, וישועות גדולות. ודבר נוסף אחרון חביב, אם ירצה השם, יום חמישי, היום חמישי, חמישי הבא, קפה בתשרי. בעזרת השם, אנחנו עושים הנחת אבן פינה לכבוד ההילולה של אבא, של הבניין הגדול של בית הרב יורם. בית מדרש גדול שהרבה יהודים, אלפי יהודים, זכו להשתתף עם המטרים, הנחת אבן פינה. סמוך ונראה, יהיה עכשיו יום, עכשיו לילה, אבל מהיום, אחד אם מסתכל מכאן לגבעה, קילומטר מכאן רואים גבעה, צמוד אליה, זה המקום, בעזרת השם, שטח גדול ויפה, שיקום שם עולם ומלואו, שגילוי שכינה ואלוקות, מקום שיכיל את כל בית ישראל בעזרת השם. שייתן מענה בלי נדר לכל יהודי בכל מקום, לחזק ולרומם כל בית וכל יהודי בכל מה שאפשר בכל תחום. אנחנו לא רוצים כלום, אבל רוצים אתכם איך שאתם, כמו שאתם, עם האישה, עם הילדים, עם המשפחות, ברוכים הבאים בשם השם. תוכנית עם ארצי השם, 5, התכנסות ומנחה, כתיבת אותיות ספר תורה על שמו של אבא, שנוכל לחתום אותו, ועם ארצי השם, אנחנו נעשה, בעזרת השם מטבח, כתיבת אותיות בזרזות, ואז נעשה ערבית, חגיגית, למתי הם הגיעו, תמיד החכמים, כמה אנשים חשובים, כמה מילים,
על הילולה של אבא למעשה, יהיה גם שולחנות ערוכים במקום, סעודת מצווה כיד המלך, כל יהיה ערוך בטוב וטעם ודעת, ברוכים הבאים בשם השם, יהיה ערב יפה וערב מיוחד, דעת השם כל יהיה כיד המלך. כבוד הידבר, כמו שראוי לצדיק, כמו שאבא כזה מגיע לו הכל והכל שלו ומי שלו אליו, בעזרת השם למען שמו באהבה, למען שמו יתברך באהבה, ובעזרת השם יתברך, מהלך הערב ניצוק כמן פינה במעמד כלל ישראל, במעמד תמיד החכמים וגדולי ישראל, ובעזרת השם יהיה הכל לעזר וסיוע מהשמיים, שיתקדש עם שמיים על ידינו, וברוכים הבאים בשם השם. יש כאלו שואלים, אפשר לזכות במטרים? בטח, אנחנו צריכים לגייס עוד 4,000 מטר, אבל טוב כדי שמעזרנו, אז כל מי שיכול להצטרף, לאותו מאוד בני משפחות, מצווה לרתום. כל מה שיזכה, מעלה גדולה מאוד. ויהיה ערב יפה וערב מיוחד, מה שכן יועיל מאוד, שתפנו את הערב הזה. תפנו את הערב לחול המקווה, תגיד עושים את קשות ברב יורם, ובאים לשמוח עם הרב יורם 4-5-6 שעות של קדושה, של אלוקות, יש לכם זכות נדירה מאוד. זה יקרה זכות יוצרים. תעמדו עוד 20-30 שנה, תגיד, אני הייתי שותף באבן פינה הזאת. עד אז יהיה כבר איזה 6, 10, 20, 30, 50 מיליון יהודים יעברו בבניין הזה. ואני הייתי שותף. מקום הזה עתיק את עצמו בכמה מאות עותקים בעולם. ואני הייתי שותף באבן פינה שאין לו בניין הראשון. יש לכם זכות יוצרים. מי שיבוא מחר אין לו זכות יוצרים. מי שעכשיו בא באבן פינה הזאת, יש לו זכות יוצרים. והזכות הזאת זה דברים שאין להם מחיר. תחול אחרי 120 שנה לעלות למה להגיד, יש לי זכות. אני שותף בבית מדרש ענק, חובק עולם, שמזכה את הרבים, מאיר לארץ ולדרים עליה. ויהודי צריך להיות אמיר לארץ, וזה אמיר לארץ, והעיר לארץ, והדברים אליו ברחמים, להטיב עם כל אחד, ולגלות את האור שבכל אחד, ובעזרת השם מתוך זה נזכה לגאולה ברחמים, לשמחה ולברכה ולישועות גדולות, ודבקות אמיתית בו יתברך, אמן כן יהי רצון, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.